בוקר טוב לכולם, יום ראשון, 19 בספטמבר, השעה עכשיו שמונה בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. אז חברים, קודם כל אני רוצה להזכיר לכם מיזם אינק סרף, שזה אתר ישראלי שאפשר לקנות בו מדבקות גדולות לגלשנים, שציירו מקעקעים מהארץ ומהעולם. שווה בדיקה חברים, יש קישור בתיאור של הסרטון. וגם אפשר לראות את הלוגו שלהם וערוץ האינסטגרם בפתיח של הסרטון. וגם אני רוצה לומר שכבר מספר צלמים וגולשים שלחו לי סרטוני גלישה חזקים מאוד, והם יעלו השבוע לערוץ, שווה צפייה חברים. אז מי שרוצה לשלוח לי עוד סרטוני גלישה, מוזמן לכתוב את המייל, surfing israel 4 surfing.israel.com, אשמח מאוד להעלות את הסרטונים שלכם בערוץ. לגבי מצב הים, אז גלים חלשים מאוד ונמוכים היום, גלים של סביבות ה-20 בהתקפות, גם בלחץ. מחר יום שני וגם בימים שלישי ורביעי לא צפויים לנו גלים אבל החל מיום חמישי היה מתחיל לעלות וכנראה שמגיעים אלינו גלים יותר רציניים ימים שישי ושבת נראים מעניינים מאוד כרגע אבל זה עדיין רחוק אני אמשיך לעקוב אחרי זה ולעדכן אתכם כל יום אתם מוזמנים להירשם כמנויים לערוץ זהו חברים שיהיה לכולם שבוע טוב